רבותיי נברך, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. ברשות מרנן ורבנן ורבותיי נברך שאכלנו משלו. ברוך שאכלנו משלו ובטובו חיינו. ברוך הוא וברוך שמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הזן את העולם כולו בטובו, בחן בחסד וברחמים. הוא נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו, ובטובו הגדול תמיד לא חסר לנו, ואל יחסר לנו מזון לעולם ועד, בעבור שמו הגדול. כי הוא אלזן ומפרנס לכל, ומטיב לכל, ומכין מזון לכל בריותיו אשר ברא. ברוך אתה אדוני הזן את הכל. נודה לך אדוני אלוהינו על שהנחלת לאבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה, ועל שהוצאתנו אדוני אלוהינו מארץ מצרים ובדיתנו מבית עבדים, ועל בריתך שחתמת בבשרנו, ועל תורתך שלימדתנו, ועל חוקיך שהודתנו, ועל חיים חן וחסד שכוננתנו, ועל אכילת מזון שאתה זן ומפרנס אותנו תמיד בכל יום ובכל עת ובכל שעה. ועל הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כוחי תמיד לעולם ועד. ככתוב ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. ברוך אתה אדוני על הארץ ועל המזון. רחם אדוני אלוהינו על ישראל עמך, ועל ירושלים עירך, ועל ציון משכן כבודך, ועל מלכות בית דוד משיחך, ועל הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. אלוהינו אבינו ראינו זוננו פרנסנו וכלכלנו והרוויחנו והרווח לנו. אדוני אלוהינו מהרה מכל צרותינו, ונעל תצריכנו. אדוני אלוהינו לא לידי מתנת בשר ודם, ולא לידי הלוואתם, כי אם לידך המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה, שלא נבוש ולא ניקלם לעולם ועד. רצה והחליצנו אדוני אלוהינו במצוותיך ובמצוות יום השביעי, השבת הגדול והקדוש הזה, כי יום זה גדול וקדוש הוא לפניך, לשבות בו ולנוח בו באהבה כמצוות רצונך, וברצונך הניח לנו אדוני אלוהינו, שלא תהא צרה ויגון ואנחה ביום מנוחתנו. והרנו אדוני אלוהינו בנחמת ציון עירך ובבניין ירושלים עיר קודשך, כי אתה הוא בעל הישועות ובעל הנחמות. אלוהינו ואלוהי אבותינו יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע ויפקד ויזכר זיכרוננו ופקדוננו, וזיכרון אבותינו, וזיכרון משיח בן דוד עבדך, וזיכרון ירושלים עיר קודשך, וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך, לפלטה לטובה, לחן ולחסד ולרחמים, לחיים ולשלום, ביום ראש החודש הזה. זוכרנו אדוני אלוהינו בו לטובה, ופוקדנו בו לברכה, והושיענו בו לחיים. ובדבר ישועה ורחמים חוס וחוננו, ורחם עלינו והושיענו, כי אליך עינינו, כי אל מלך חנון ורחום אתה. ובני ירושלים עיר הקודש במהרה וימינו. ברוך
אתה אדוני בונה ברחמיו ירושלים, אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל אבינו מלכנו, אדירנו בורנו, גואלנו יוצאנו, קדושנו קדוש יעקב. רואינו רואה ישראל המלך הטוב והמיטיב לכל, שבכל יום ויום הוא היטיב, הוא מיטיב, הוא ייטיב לנו, וגמלנו גם לנו, יגמלנו לעד. לכן ולחסד ולרחמים ולרווח הצלה והצלחה ברכה, וישוע נחמה פרנסה וכלכלה, ורחמים וחיים ושלום וכל טוב, ומכל טוב לעולם אל יחסרנו. הרחמנו ימלוך עלינו לעולם ועד, הרחמנו יתברך בשמיים ובארץ, הרחמנו ישתבח לדור דורים, ויתפאר בנו לעד ולנצח נצחים, ויתהדר בנו לעד ולעולמי עולמים. הרחמן הוא יפרנסנו בכבוד, הרחמן הוא ישבור עולנו מעל צווארנו, והוא יוליכנו קוממיות לארצנו. הרחמן הוא ישלח לנו ברכה מרובה בבית הזה ועל שולחן זה שאכלנו עליו. הרחמן הוא ישלח לנו את אליהו הנביא, הרחמן הוא ישלח לנו את אליהו הנביא, זכו לטוב, ויבשר לנו, ויבשר לנו, ויבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות. הרחמן הוא יברך את כל המסובים כאן, אותנו ואת כל השלנו, כמו שנתברכו אבותינו אברהם, יצחק ויעקב בכל מכל כל. כן יברך אותנו כולנו יחד בברכה שלמה, ונאמר אמן. במרום ילמדו עליהם ועלינו זכות שתהא למשמרת שלום, ונישא ברכה מאת אדוני וצדקה מאלוהי אישנו, ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. הרחמן הוא ינחילנו יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. הרחמן הוא יזכנו למות המשיח ולחיי העולם הבא, מגדול ישועות מלכו ועושה חסד להמשיכו, לדוד ולזרעו עד עולם. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יראו את אדוני קדושה, כי הם מחסור ליראיו, כפירים רשו ורעבו, ודורשי אדוני לא יחסרו כל טוב. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני מבטחו. נא ראיתי גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נזר, וזרעו מבקש לכם, וזרעו מבקש לכם. אדוני יעוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום.